אולם אם תשאל על פי העצר, יבוא לך במאמרים רבים ומאמרי חכמים, למקראות מן הכתובים, מהטענות מן השכל, אשר כולם יראו לו לפי דעתו משובשת להקל עליו, הניחוע במנוחת הצלחה. התכוון לומר, האדם בטבעו אוהב מנוחה, זה אמת, זה אמת. אדם רוצה לנוח, לא רוצה לעבוד קשה. אז הוא אומר, צריך לעבוד קשה? לא, לנוח, זה דבר טוב. עכשיו שואלים את הבטלן הזה, שאתה רוצה לנוח, למה אתה נח? הוא מוכיח לך שאני צודק. כן. הנה, היום אתן לך תשובה קטנה, לא, לא בא להתפלל, למה יש קורונה? וכולם נהיים חולים שם. הבנת? זה לא נכון, רק חלק קטן, תעמוד רחוק, אפילו אותם שמפחדים. אבל היצר הרע תמיד מוצא תשובה, למה לא בא להתפלל? בית הכנסת שלנו עכשיו לצערנו הרע ממש חצי, ממש, בשבת אני רואה. כולם. גדול פחות מחצי. רביע. רביע. יום כיפור הייתי שם, היו 10 אנשים. שושה וחרפה. בכלל גדול. לא, לא היה, אני ראיתי שם. היו 30. 30 היה. יום ראש שנה. 30 היה. יום ראשון 30, יום שני. במקום 730. כן, יום כיפור. בראש שנה. זה היה מלא מלא, היית אצלנו. 70, בגלל השופר. לא היה מקום אחד כמעט פנוי. כן. נשים וגברים, אני חושב, היו 300. נשים מלא היה. אבל עכשיו, עכשיו, בבוקר אני בא היום, אני הסתכלתי. היה לנו בקושי 20, תמיד יש לנו ביום 50-40. כמה היום באו להתפלל? 20 בקושי, לא? אבל ברוך השם גם פה יש 4 מניינים. גם כל מניין הוא קטן, גם אצלנו. 4 מניינים פה, 5 אצלנו. גם אצלנו מתפללים שם בזהו, בגן. יש 5 שמה, 4 פה, וגם אחד, האבא שלי, שמה, סמוך לתחנה. יש 10 מניינים עכשיו. אבל כולם מניינים קטנים. כמה באים פה בכל מניין? יש לכם מניין תמיד. כן ירבו, כן ירבו. ברוך השם שיש לאדם כל רגע זמן, כן? קום מוקדם, מאוחר, יש לך מניין. שם ישראל. אבל העצל, נו, תמיד העצל מוצא תשובה. תמיד יש לו תשובה. סכנת נפשות, התורה אמרה, שמרתם מאוד לנפשותיכם. למה אתה לא בא לבית הגמרא? סכנה, יש קורונה, זה תשובות. מהגמרא, תגידו את הגמרא. סכנת נפשות דוחה את כל המצוות שבתורה, חוץ משלושה, נכון? תפילה זה לא בעיה, בטח, זה העצל, תמיד יש לו תשובות. ומוכיח לך, מוכיח לך, גמרות, נמשיך. והוא איננו רואה שאין הטענות ההם מהטעמים ההם נולדים לו מפני שיקול דעתו. מי מלמד אותו את כל הטענות האלה? לא לקום, שב בבית, כן. זה היצרה שלו, שאלה ממקור עצלותו הם נובעים. אשר ביותה היא גוברת בו מתה דעתו ושכלו על הטענות האלה. יש, איך אומר בעל חובת הלבבות, תדע לך שיצר הרע הוא חריף שאין כדוגמתו. אין כדוגמתו, הוא רוצה להפיל אותך בשני העולמים, אבל אם לא מצליח בעולם הזה, אז בעולם הבא. אבל מה המטרה שלו? גם בעולם הזה לעשות לך רע. למה שאם האדם עצל, לא בא לבית הכנסת, מפסיד את הבריאות שלו. אדם שקצת עולה מדרגות, יורד מדרגות, יהיה בריא, נכון? אז מפסיד אותך בשתי העולמות. זה שאתה לא בא להתפלל ולא יוצא מהבית כמו חתולון יושב בתוך הבית, זה מפסיד את שניהם. כן. אשר לא ישמע לכל החכמים אנשי הדעה הנכונה, ומה ששמו צובח ואומר, חכם עצב בעיניו, משבעה משיבי טעם. שבעה רבנים ישיב להם כולם תשובות. היא עצלה, איננה מנחת לו שיהיה אפילו חש לדברי המוכחים אותו. יחשוב הכל לתורים ושוטים. הוא הצודק. הוא לבדו החכם. הנה תדע כי זה כלל גדול מנוסה במלאכת הפרישות, שכל כולה צריכה בדיקה. כי אף על פי שהוא יכולה להיות ישרה ונכונה, ונכוחה, אמנם קרוב הדבר שתהיה מעצת היצר או ממותיו, וכן צריך לבדוק אחריה בחקירות ודרישות רבות, ואם אחר כל אלה תצדק, ודאי שהיא טובה. כמו של דבר, חיזוק גדול צריך... סיפרתי לכם על הסבא מנוברדוק, סיפרתי לכם. כשהוא היה זקן, יום אחד קשה לו לקום מהמיטה, אמר, זה עצלות, עצלות, טוב אתה זקן. כן, כמו של דבר. חיזוק גדול צריך האדם להתחזק ולהתגבר בזריזות לעשות המצוות והשליחו מעליו כובד העצלה המעכבת על ידו. ותראה שהמלאכים נשתבחו במידה הטובה הזאת שנאמר בהם יבורי כוח, עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ואומר והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. והנה האדם הוא אדם ולא מלאך, על כן אי אפשר שיגיע לגבורתו של מלאך. אך ודאי שכל מה שיוכל להתקרב ומדרגתו עליו ראוי שיתקרב.
לפי המלך היה משבח החלקו ואומר חשתי ולא התמאמתי לשמוע מצוותיך. כשהולכים לעשות מצווה צריך לעשות אותה בזריזות, לא לחכות. אני שמעתי פעם, שאלו את הרדב"ז, אמרתי לכם, אדם אחד היה לו יום אחד חופש. יום אחד חופש בבית סוהר. שנה שלמה בבית סוהר. אז בא שאל, איזה יום אני אקח? אז רב אחד אמר לו, שלח, אחד אמר לו, כיפור, כל אחד אמר, שבועות. מה אמר לו הרדב"ז? יום. עכשיו. איך תעשה מצוות, מה אתה יודע? חשתי ולא מתמאמתי, לך לבית הכנסת, תניח תפילין. מה אתה חושב, מה יהיה מחר? תעשה את זה היום. שמעתי פירוש, חשתי ולא התמאמתי. לפעמים על ידי שאדם מאחר לתפילה, הוא צריך להתמאמע. אז חשתי ולא התמאמתי. לא על ידי שאני הייתי עצלן, ואחר כך הייתי צריך להזדרז, אלא הייתי מוקדם וגם הייתי בא מהר. כן, יפה, טוב. חשתי ולא התמאמתי לשמוע בזה. צריך אדם להיות זריז בעולם. אתן לכם דוגמה יפה היום בימינו, להיות תמיד ראשון בשיעור, תמיד במניינות מהראשונים, הבנתם? לא לחכות, להיות עצל. יש כאלה ממש, בכוונה כל דבר עושים אותו מאוחר. לא חשוב, תגיד להם בשמונה התפילה יבואו בשמונה ורבע. תגיד להם בתשע יבואו בתשע ורבע. אני מכיר כאלה. אף פעם הם לא יבואו בהתחלה של התפילה. אף פעם. תמיד זה עצלות. מה אתה בלב הכי בא, תבוא קצת 5 דקות לפני זה, או עד שהוא קם, עד שהוא שותה קפה, יש לו זמן, הסלנים הללו. לא להיות שייכים אליהם, הבנתם? אמן, צדקו יגדיל תורה ויאדיר, בעזרת השם.